עסקת נדלן? איך בונים עסקת נדלן? וואי, שאלה נהדרת. הכל מתחיל במחקר. אנחנו צריכים להבין את מה שהקליינטים שלנו רוצים, את מה השוק שלנו רוצה, ולנסות להבין את זה לפעמים לפני שהוא יודע. כלומר, נגיד נכנסנו לשוק קטן מחוץ לאטלנטה, שלפני 4-5 שנים זה היה כמעט ולא היו שם אנשים. אבל בזכות המחקר, בזכות הקשרים, בזכות ללכת בשטח, להיפגש עם האנשים, עם מנהל הפיתוח ועם ראשת העירייה ועם המעסיקים הגדולים שהתחילו לבוא לשם, אנחנו זיהינו איתם את זה שהם יצטרכו בתים. היום הם פונים אלינו, תעזרו לנו לייצר את הבתים כדי שלעובדים שלנו יהיה איפה לגור ושלא יצטרכו לנסוע עכשיו שעה וחצי. אז עסקת נדלן מתחילה בשטח, מתחילה במחקר, בהבנה של הצרכים, ואז זה הולך לבדיקת נאותות על השטח, למצוא את השטח המתאים. ממש עבודה יסודית מההתחלה. זה הרבה עבודה, הרבה שטח.